אדוני, תדע, לכל סין יש מכסה. אני ראיתי בחור שלא נתתי לו סיכוי להתחתן. הוא היה פגום מבחינה נפשית וגם מבחינה גופנית. לא, תראה, דיבור שלו לא עושה אותו בכלל. וגם הוא לא היה ביזם. והבן אדם הזה היה מצמיד כל הזמן לבוא לעמוקו והיה מוריד דמעות. יום אחד הוא מביא לי הזמנה. מה התברר? עם מי מתחתן? איזה משפחה? מתחתן עם משפחת הרב אבא שאול, כן, ככה קוראים. זה בירושלים, הרב המפורסם. חכם ציון אבא שאול. המשפחה הזאת התחתן. מה אתה רואה? שמי שמתמיד, שמי שמתפלל, השם עוזר לו. איזה מצווה אתם צריכים לקבל על עצמכם. לשמח אתם בקלה. ידוע, מידה כנגד מידה לא בטוח. שאם אדם הולך לחתונה ולא רוקד, לא בחתונה מעורבת, שם רוקדים עם המיצר. כשאתה הולך לשמח חתן, מה זה נקרא לשמח חתן? מה? לא, אסביר לכם מה זה נקרא לשמח חתן. אתה בא לחתן ואומר, תשמע, הבחורה שאתה הולך להתחתן איתה משהו מיוחד. אבל אתה לא מכיר אותה, אז איך תגיד את זה? ככה אתה אומר. זה לא שקר, בשבילו היא מוצלחת. כן, זה נקרא לשמח את החתן. למה? מה הסיבה שהרבה אנשים לא הולך להם בזה שידוך? הסיבה, אחד מהסיבות, הוא אומר, מה יגידו החברים שלי על מה שלקחתי? מה יגיד המשפחה? מה הבאת לנו? אומר הרב שטיינמן, הדבר שהראשון שהאדם צריך לבטא בשידוך, מה יאמרו האנשים? למה? כי אם הם יאמרו ואתה תישאר רווק עם 4 קירות עם דמעות, לא יעזור לך מה יאמרו. רק אדם שאינו מתחשב בדעת הבריות, רק אדם שאינו מתחשב מה יאמרו האנשים. הדבר הראשון אתה צריך לדעת אם מתאימה לך בערך בגיל שלך, בהשקפת עולם שלך. אישה חרוצה גומלת חסדים, תחטוף, למי אתה מחכה ולמה אתה מחכה? מה חשב? מה תבוא הבית? מה תבוא הבא? מה חשבת? מה תבוא? למה? לא יכול לבוא משהו יותר טוב? לא. למה? אסביר לך. כי מי שלח לך את זאת? מי שלח לך את זאת? אבל הרב, איך אתה יכול לדעת? אמרת לבד שכל אחד פוגע במקום. עוד פעם, תראה, לפני שאתה נפגש, תעשה הפסקה, יש כאן אוכל, תעשה הפסקה. אבל הרב,